שמי יובל רותם, ואני מנהל לבית ספר השחייה באריאל כבר כ-4 שנים. קאנטרי אריאל קיים מזה כ-4.5 שנים. הוא קאנטרי מאוד מאוד חדש. הפנינה של יישובי השומרון בכלל. אני מגיע מתחום השחייה. הייתי אלוף ישראל בשחייה במשך מספר שנים. שחיין נבחרת ישראל ומאמן של שחייני נבחרת ישראל ויחידת המכוננים במכון וינגייט. ואני מנסה לתת לילדים פה ממרב ניסיוני. יש פה מגוון רחב של אפשרויות בתחום השחייה, מלימוד שחייה לילדים ועד לימוד שחייה למבוגרים וקבוצת מאסטרס, קבוצה של אנשים שבאים מתחומים שונים של ספורט, שרוצים לשפר את סגנונות השחייה שלהם ואת רמת הכושר הגופני שלהם, אנשים שיודעים לשחות ורוצים לבוא ולהשתפר, להשתתף בתחרויות הלאה בענף הטריאטלון או בענף השחייה או בכל דבר אחר. יש פה באריאל כ-150 תלמידים ששוחים כל השנה. השנה מתחלקת לשתי עונות, עונת קיץ, כאשר בעונת הקיץ אנחנו מעבירים קורסים של לימוד שחייה ושיפור סגנון. קורסים של לימוד שחייה מתחילים מגיל 5, לומדים את סגנון החזה, ממשיכים הלאה לקורסים של לימוד חתירה ושיפור סגנון החתירה ברמות שונות ובגילאים שונים, ואז ממשיכים הלאה לחוגי החורף, כאשר בחוגי החורף מתקיימים מתחילת שנת הלימודים בספטמבר ועד סוף יוני, ואנחנו בשנה הזאת של חוגי החורף הילדים לומדים לשחות עוד סגנונות שחייה, משפרים את כושרם הגופני. במסגרת השיעורים אנחנו גם עושים לא מעט משחקי מים שקשורים בקורדינציה ומוטוריקה ומשחקי הנאה במים, כדי שילדים יאהבו את ענף השחייה ואת החוג עצמו. יש לנו במסגרת החוגים גם סקציה תחרותית. ילדים ששוחים פה במשך השנה 3 פעמים בשבוע, במשך שעה וחצי. לרשותי עומדים פה צוות מדריכים מאוד מנוסה, מאמן שחייה ברמה מאוד גבוהה שלקח ועובד עם רוב קבוצות השחייה, ילדים ברמה קצת יותר מתקדמת, יותר גבוהה, ומלמד אותם ומשפר להם את סגנונות השחייה ואת רמת הכושר הגופני שלהם. יש לנו עוד מדריך שעובד עם ילדים ברמה קצת יותר נמוכה, ברמה בסיסית, ילדים שסיימו רק את שלב לימוד השחייה, ילדים בני 5 עד 7-8, ילדים שצריכים טיפול אישי קצת יותר במים, והמדריך עובד איתם על שיפור סגנון החזה, הסגנון שנלמד בקיץ, ומלמד אותם את סגנון החתירה ואת סגנון הגב במשך השנה.